בסדר, אבל הגנה... זה כדור מתסכלים. מתסכלים? לא, זה טמטום, זה לא מתסכל. זה טמטום, מה שהולך פה. מילא מתסכל, זה טמטום. אין לי מילה אחרת יותר. טמטום. גם בהגנה, גם בהתקפה. ריבודי כדור האלה, זה טמטום. Oh,
שהוא נוחת, מסתכלים, לאן הוא ייפול, מסתכלים לאן הוא ייפול, הכדור. Yeah.
מסירות אלינו ביתו, לא? Thank you.
לרעננה, תסמל! נא לבוא. Oh!
דפקו אותנו מכל הכיוונים. שם היה עוד יותר חזק. שם השופטים ביתים, פה כאילו הם הביאו אותם מהבית שלהם. Yeah.